הטבח של ה7 באוקטובר נולד רק כתוצאה מזה שהיינו עיוורים אחד לשני, קשים אחד לשני, מפולגים ברמה כזו שהעלינו על קורבן, אני אומר פה מילה קשה. פשוט כל הסיפור הזה של רפורמה, מהפכה, הפיכה משטרית, הפיכה משפטית, רפורמה משפטית, תיקון מערכת המשפט, אתה ביביסט, ואם אתה לא ביביסט אתה קפלניסט, ואם לא אז, זה הוביל למפלצות במנהרות של החמאס למטה, מנהרות שהיינו עיוורים לגבי ההקמה שלהם, היינו עיוורים לגבי מזוודות הכסף שהעברנו לשם במשך שנים על גבי שנים. היינו עם יוהרה של קצונה שלא ראויה למשפט של דוד בן גוריון שאמר, תדע כל אם עברייה שהפקידה גורל ילדיה, גורל בניה, בידי מפקדים הראויים לכך. הפקידה, פיקדון, לא הפקירה. מישהו כנראה במטכ"ל לא שמע טוב את הדברים.